שלום לך. אני צריכה לראות, חטפו את אבא שלי. בת כמה, תלה? רגע, תלה, שנייה. למה את אומרת שחטפו את אבא שלי? כי ראיתי תמונה בטלגרם מחדשות הזאתים של תמונה שלו בעזה. כנראה שאימא שלי הייתה איתו וסבתא שלי שמעת זה, אז היא נסעה אליהם כמה בית, אבל הוא ניסה להגן עליהם, אז לקחו אותו לעזה. לקחו אותו. ראית את התמונה של אבא שלך? ראיתי את התמונה של אבא שלי. את בטוחה? כולכם גרים בברי? כן, לי סדירה משלי, אז לא הייתי איתם בבית, אבל... אבל הוא כתב לי שנכנסו וחודשים אותם, הוא כתב לי, ואני לא אין לי מה לעשות עם זה, לא אין לי מה לעשות.